במדינת ישראל יש רק כיוון אחד למחירי הנדל"ן, ואחרי מלחמות זה עוד יותר ודאי. ועכשיו אנחנו נמצאים במצב ביניים ששווה מאוד לנצל. כדאי להסתכל על מה שקורה בשוק הנדל"ן. השילוב של הקיפאון בהתחלות הבנייה, יחד עם גלי העלייה של יהודי התפוצות שכבר מתחילים להגיע, מצביעים על כך שמחירי הנדל"ן יעלו בצורה משמעותית מאוד בטווח של השנה הקרובה. כרגע יש מומנטום חשוב מאוד וחייבים לנצל אותו. המחירים עדיין טובים, ותנאי המימון הנוחים שחברות הנדל"ן מציעות מביאות אתכם לאפשרות לרכוש נכס. אל תגידו שאין לכם אפשרות או שמתישהו תעשו את זה. יכול להיות שאתם לגמרי יכולים לרכוש דירה ואתם אפילו לא יודעים את זה. ויכול להיות שהמתישהו הוא עכשיו לרכוש דירה בישראל. לקבלת פרטים על האופציות שעומדות לרשותכם, ויותר חשוב על איך עושים את זה, לחצו כאן.